צבע, אור, מרקם ויופי. גופי התאורה הם התכשיטים של הבית. מהחלל הפשוט ביותר ועד לאולמות מפוארים, גופי תאורה יכולים להפוך כל חדר ליצירת אמנות של ממש. רצינו לאפשר לאנשים לשדרג את המטבח, את הסלון, את הבית שלהם ברמה שהם בארץ ובמחירי חנות מפעל. עם מעל 2,000 עיצובים ייחודיים בשנה, 10,000 חומרי גלם שונים וחנויות מפעל הפזורות ברחבי הארץ בפריז, לונדון, ניו יורק וטורונטו. יהלום תאורה מייצרת בישראל את תכשיטי התאורה המובילים לחנויות וללקוחות פרטיים. אם תלך לאחת החנויות המובילות היום בתחום התאורה ותראה גוף תאורה שנראה כמו תכשיט, אז כנראה שזה של יהלום תאורה. כאומנים נותנים לנו חומרי גלם מצוינים. אנחנו שמים לב לפרטים מהדבר הפשוט להכי מורכב, כדי שנוכל לייצר ללקוח גוף תאורה כמו שהוא חולם עליו. אין עוד מקום כמו יהלום. הכל מתחיל בתכנון. עם מגוון של חומרי גלם ואומנים מוכשרים, ביהלום תאורה הכל אפשרי. המהנדס בונה סקיצה ראשונית. אנחנו מקשיבים ללקוח, יושבים איתו, מבינים את הצרכים שלו. לפעמים אפילו מגיעים אליו הביתה לייעוץ. הדגמים בקולקציה עוברים התאמה בהתאם לצורכי הלקוח, מהגוף עצמו ועד לתכשיטי התאורה. אמני הזכוכית ביהלום תאורה הם דור שלישי ישראלי וגאה. הזכוכית היא חומר שקוף וגמיש לעיצוב, והמומחים של יהלום תאורה יוצרים צורות וצבעים שקמים לחיים בהינף של מתג. בתי המנורות מפורצלן מעניקים מראה נקי ואורגני, שמשדר רוגע ואלגנטיות. הם מעוצבים מפורצלן איכותי ונכנסים לתנור לחום של 1,000 מעלות. התוצאה, יופי מהטבע. תכשיטי התאורה של יהלום תאורה הם תכשיטים שהבית ישמח לענוד. יהלומי סברובסקי, פתילי נחושת, כסף וזהב, הופכים לצורות מורכבות. קלאסי ומודרני, היופי הטהור של תכשיטי התאורה מציף כל חלל בבית בזוהר. היפוכי הזכוכית, הפורצלן ותכשיטי המתכת זקוקים לגוף. גופי התאורה ממשיכים את הגוף העיצובי, ועליהם מורכבים תכשיטי התאורה. הטכנולוגיה הייחודית של יהלום תאורה מאפשרת גמישות והתאמה אישית לכל לקוח ובכל מצב. הייצור כחול לבן מאפשר לתת ללקוח מוצר איכותי ללא פערי תיווך. אומנות במחיר של חנות מפעל.